שלום לכם, ערב טוב. אנחנו כאן עד השעה 9 במשדר המרכזי של ערוץ 20, ובראשו גל החום היום הזה, השיא עוד לפנינו. 42 מעלות נמדדו היום בתל אביב, גל חום כבד עם שיא של כל הזמנים בצריכת חשמל, וגל החום הארוך ביותר בהיסטוריה בחודש מאי. זה ימשיך ללוות אותנו עד לסוף השבוע. תלמידי בתי הספר מתקשים לעטות מסכות בגלל החום, זינוק במספר השריפות ברחבי הארץ, מיד כל העדכונים מכל המוקדים, גם על ממשלת ישראל ה-35 שיצא היום לדרך בטקסי חילופי השרים במשרדים השונים, שר הביטחון בני גנץ שמשוחח היום עם משפחות הישראלים המוחזקים בעזה, וגם גזר הדין בפרשת דומה, כל העניינים האלה עד 9. ראשון האורחים שלנו, תת אפסר איציק עוז, ראש חטיבת המבצעים בנציבות כבאות והצלה. שלום, ערב טוב לך. ערב טוב גם לך. אז קודם כל, תמונת מצב נכון לשעה הזאת ברחבי הארץ. אני יכול לומר שלמעשה מתחילת גל החום הנוכחי מסוף השבוע, טיפלנו בכ-1,000 אירועי שריפה, 800 מתוכם רק אירועי שריפה בשטחים פתוחים. נכון להיום אני יכול לומר שטיפלנו למעלה מ-200 אירועי שריפה, ואני מזכיר שאנחנו התחלנו למעשה עם מספר אירועים כאשר המרכזים היו באזור מושב צלפון, חמד, כפר אוריה, למעשה כמעט בכל מקום בארץ. ואיך ההיערכות שלכם לקראת הימים הקרובים, בהנחה שגל החום הזה הולך ללוות אותנו עד סוף השבוע, והשיא אנחנו מבינים עוד לפנינו? כן, גם אנחנו מרחים. אנחנו למעשה מבצעים מספר דברים. אנחנו מבצעים גם סיורים יזומים בשיתוף הגופים החברים אלינו, קק"ל, רט"ג, משטרת ישראל. אנחנו מפעילים אמצעי תצפית, רחפנים ועוד מספר דברים נוספים. ולמעשה אנחנו עובדים עם טייסת הכיבוי, אנחנו תגברנו אותה מעבר לפעילות הרגילה. אנחנו מבצעים גם פטרול אווירי למעשה. בכל נקודת זמן יש לנו זוג מסלוסים שחג בצפון וזוג בדרום. אני יכול לומר שרק ביומיים האחרונים הם ביצעו למעלה מ-70 גיחות, וסך הכל אנחנו נערכים די חזק ודי טוב, ואנחנו מבינים שאנחנו לקראת גל חום די רציני בהמשך. כן, כשאם צריך לאפיין תת אפסר עוז את השריפות עד עכשיו, אז בעיקר מה? רשלנות של מטיילים? רשלנות בכלל? קשה לי כרגע לתת את הנקודה המדויקת, אבל אני חושב שזה הזמן באמת לפנות לציבור. הציבור עצמו מתבקש לגלות ערנות, לגלות אחריות אישית, וכמובן בכל מקרה של חשד לשריפה להתקשר ל-102. אני מודה לך מאוד, תת אפסר איציק עוז, ראש חטיבת המבצעים בנציבות כבאות והצלה. תודה, תודה רבה לך. תודה רבה. עכשיו אנחנו עם רן רזניק, הפרשן לענייני בריאות של ישראל היום. רן, שלום לך, ערב טוב. ערב טוב, אמיר. טוב, נתחבר לענייני החום גם בשיחה איתך. פנייה אחר הצהריים של מנכ״ל משרד החינוך למנכ״ל משרד הבריאות, לשנות את ההוראות בכל מה שקשור לעטיית מסכה על פניהם של התלמידים. נכון, הוא פונה, ועוד קודם, אמיר, איגוד רופאי הילדים בהסתדרות הרפואית, ממליץ למשרד הבריאות בעצמו לבטל את חובת המסכות, בטח בימי החום הקיצוני האלה, ולזה אני יכול להוסיף גם שיש גם המלצה של רופאים ומדענים שאין חובה, זה קשור לזה, שאין חובה בכיתות לפתוח חלונות, אלא רק למזג, ואז אפשר יהיה, למשל, להישאר עם מסכות. אחת התלונות שחוזרת על עצמה על ידי מורים, הורים ותלמידים, זה שכשיושבים בכיתות ומשאירים חלון פתוח, בגלל ההוראות המיוחדות של הקורונה, כן. בטח בימים האלה, באמת שבכל הקיץ זה הופך להיות בלתי נסבל. רן, ובכל זאת אנחנו מדברים על נתון שהוא ממש בגדר נתון היסטורי היום הזה, כי זה לא קרה לנו מאז תחילת משבר הקורונה, שאנחנו מסתכמים כמעט יהיה ממש שלמה בלי חולה קורונה אחד חדש שמאובחן. נכון, אנחנו בנתונים כאלה נמוכים, מאתמול עד היום בבוקר הייתה אפס הדבקה או אפס חולים חדשים שהתגלו, ומאתמול בבוקר עד היום זה כבר ארבעה, אבל בכל מקרה אנחנו סביב חולים בודדים מאוד חדשים עד ממש אפס חולים. באמת נתון משמח מאוד שלא היה בכל המשבר הנוכחי מאז תחילתו.
ובטקס חילופי השרים, שרי הבריאות היום, ליצמן שיוצא, אדלשטיין שנכנס, אומר ליצמן, אפרופו האמירה מעוררת המחלוקת שלו אתמול ברעיון לרשת ב', שאולי אנחנו לקראת הגל השני, גם זה דבר שצריך לשים אליו לב. נכון, ליצמן גם אתמול ועוד יותר היום בטקס חילופי השרים, וגם שר הבריאות החדש יולי אדלשטיין מתייחסים לחשש מגל קורונה נוסף, אי אפשר לדעת מתי, הערכות הן רק בסתיו או בחורף, אבל אי אפשר לדעת מתי, ולא נשכח גם אמיר את מה שאמר ליצמן על מנכ״ל משרד הבריאות משה בר סימן טוב. כן, וזה באותו רעיון אתמול, כאמור, שהוא אומר שראש הממשלה נכנע לבהלה של מנכ״ל משרד הבריאות היוצא, בכל מה שקשור לנתונים. כן, אני לא יודע, בטח אין לנו זמן עכשיו בתחילת המהדורה, רק אני אגיד, כן. מי שהוא שר הבריאות בכל התקופה האחרונה של הקורונה, הוא ליצמן, הוא נושא באחריות לכל מה שקרה, לכל מה שלא קרה, ואני, וזאת כבר הדעה שלי, אוקיי? העמדה שלי, כן. אני חושב שזה ממש מוזר וגם חמור מאוד, מפני שבסך הכל משרד הבריאות הישראלי בראשותו של ליצמן רושם הצלחה במאבק בקורונה, ובמקום כמעט להתהדר בהצלחה הזאת, הוא מאשים אותו, אין טענות נגד המנכ״ל שלו. רן רזניק, הפרשן הבכיר לענייני בריאות של ישראל היום. רן, תודה רבה לך. תודה. עכשיו אנחנו אל מוקד מדאיג, אפרופו הקורונה, זה קורה בעיר רחובות, שם בימים האחרונים הותרו שתי מורות חולות בקורונה, מה שהביא לעשרות תלמידים שהועברו לבידוד או נדרשו לשהות בבידוד, ואנחנו עם ראש עיריית רחובות רחמים מלול, שלום, ערב טוב לך. שלום לך, ערב טוב למאזינים. אז בוא נתחיל קודם כל עם מספר התלמידים שכרגע נמצאים בבידוד, על כמה זה עומד נכון לשעה הזאת? היום בערך 85 תלמידים משלוש כיתות, 50 הראשונים, 52 נכנסו לבידוד ביום שישי בעקבות חולה מאומתת שהיא יועצת חינוכית, וזה כולל גם כ-40-50 אנשי צוות חינוכי שבאו במגע עם אותה מורה שחלתה. היום נכנסו לבידוד עוד 30-35 תלמידים בעקבות מורה נוספת שאומתה כחולה. Okay. אבל למעשה כל בית הספר מושבת, זה בית ספר ענק יחסית שמכיל כ-700 תלמידים, וזאת משום לא שכל התלמידים נאלצו להיכנס לבידוד, אלא בגלל העובדה שכל הצוות החינוכי, כל צוות ההוראה מושבתים. אז יוצא איפה שמאות תלמידים נמצאים בבתים בעקבות הבידוד של הצוות החינוכי. שזה מרמלול, האתגר הגדול של מערכת החינוך ששווה לפעילות, איך להתמודד בעצם עם אותם מקרים שאנחנו עדים להם, כמו אצלכם היום ברחובות, שיש כאלה מקרים של אנשי צוות או תלמידים שחולים בקורונה, ומה עושים עם יתר התלמידים בשעה הזאת? טוב, זה לא בא בחשבון, אני מבין, לבדוק את כל התלמידים במדינת ישראל או את כל צוותי ההוראה והחינוך. אבל לכן הוצאתי היום מכתב לשרים הרלוונטיים, לשר החינוך החדש, לשר הבריאות החדש, ביקשתי מהם להציב אתגר של סקירות מדגמיות בכל הארץ, לא לבדוק כל אחד ואחת, אבל לערוך סקרים בתוך בתי ספר מסוימים, כדי לאתר מראש מוקדים מסוימים, או בתי ספר שנועדו כביכול להדבקה המונית. כן. ואם יעשו את זה, אז הם יקדימו את רוב על המכה. עכשיו, עוד בעיה יש שמשרד הבריאות לא מאפשר עריכת בדיקות למבודדים, אלא אם גילו תסמינים. וכאן נאלצתי כראש עיריית רחובות לאשר תקציב כדי לערוך בדיקות לכל המבודדים, לכל התלמידים ולכל הצוות החינוכי. זה מעל 120 בדיקות, ונעתרו לבקשה שלי קופת חולים כללית, שהיא הייתה הראשונה שהובילה את זה, לאחר מכן הצטרפה גם קופת חולים מאוחדת. כן. התחלנו לערוך את הבדיקות, בינתיים ברוך השם הבדיקות שנתקבלו להן תוצאות הן שליליות, ואני מקווה שכך יהיה בכל הבדיקות שנותרו. נצטרף גם אנחנו לתקווה הזאת, הרבה בריאות למורים ולתלמידים שם ברחובות. תודה רבה לך, רחמים מלול. תודה, תודה, מיר, ערב טוב. תודה רבה לך.
עכשיו אנחנו לקראת פתיחת משפטו של ראש הממשלה נתניהו בשבוע הבא. אנחנו עם אברהם בלוך, הכתב לענייני משפט של אתר סרוגים. אברהם, שלום, ערב טוב לך. שלום וברכה, ערב מצוין. ואתה חושף היום פרטים סביב השאלה, האם מבקר המדינה ומשרד המשפטים מסתירים מסמכים סביב פרשת תיק 4000? אז כן, באמת, כמו שאמרת, אנחנו ביום ראשון מתחיל המשפט של ראש הממשלה, לאחר דחייה של כחודשיים וחצי. הדיון המדובר הוא יהיה דיון של הקראה בלבד, זה אומר שמכירים את כתב האישום. ראש הממשלה ושאר הנאשמים אומרים האם הם מודים או לא מודים בפרטים. כשהערת ביניים, ראש הממשלה מבקש היום לא להתייצב, הוא טוען זה דיון טכני, הוא מבקש מבית המשפט טכני, לא להתייצב. זה דיון טכני, מבקשים לא להתייצב. אני לא יודע כמה יענו לבקשה, זה לא זכותו, בית המשפט יכול לוותר על זה, אבל זה לא, זאת לא זכות. ובעצם אנחנו, אחרי בקשת חופש מידע ואחרי עתירה, רואים פסיקה של בית המשפט המחוזי בירושלים, בעתירה שהגיש העיתונאי אלי ציפורי. בעצם הבקשה מבקשת לקבל שני מסמכים, שנשלחו שני מכתבים, אחד בנובמבר 2016, שני במרץ 2017, נשלחו ממשרד המשפטים אל מבקר המדינה בזמן שהוא בדק את פרשת 4000. עכשיו, באותו זמן אנחנו, כמובן, אנחנו לא יודעים עדיין על עדי מדינה או כל מיני פרטים אחרים, אבל כן בודקים את הטענות כלפי נתניהו במשרד המשפטים, בודקים את הטענות בעיניים מקצועיות, האם ההחלטות המקצועיות שלו היו בסדר או לא היו בסדר. עכשיו, מה יש בשני המסמכים האלה ולמה הם כל כך דרמטיים? אפרופו, התוצאה הסופית של תיק 4000, שהוא כמובן חלק מהאישומים נגד ראש הממשלה. כן, זה לא רק שהוא חלק, הוא התיק הכי חמור. בעצם בתיק הזה, ראש הממשלה מואשם בשוחד. וייתכן שכשאנחנו מסתכלים על תיק הזה, במידה ויש במסמכים האלה באמת ניתוח, כמו שצריך מעמיק, על שאנחנו משערים שמשרד המשפטים בודק דברים שמתבקשים על ידי מבקר המדינה, של הדברים שניתנים כלפי ראש הממשלה, והוא מחליט שמה, כפי שנראה מדוח המבקר, שבהחלטות ראש הממשלה לא נפל דבר, בטח שלא ניגודים. כל ההחלטות של ראש הממשלה בתיק 4000, ההחלטות שלו בענייני בזק, החלטות מקצועיות. כך נראה, שוב, אנחנו לא יודעים מה יש במסמכים האלה בוודאות, okay. גם בידי פרקליטי נתניהו זה לא קיים. אגב, בבקשת חופש המידע שמגיש אלי ציפורי, הוא מקבל תשובה, ובתשובה בעצם אומרים לו, זה חומר חקירה. העורך דין של ראש הממשלה, יוסי כהן, שמצורף כמשיב לעתירה, אומר, בכבוד, תפרסמו את זה. כן. ואין קול ואין עונה. עכשיו, החשיפה של המסמכים הללו בשלב הזה, לפני פתיחת המשפט, מה יכולה לעשות? בדבר הכי פשוט זה יבקשו בקשה לחשוף את המסמכים, ואנחנו נלך למשפט זוטה, וזה יהיה סיפור. כלומר, יכול להיות שהם יפתחו כאן איזשהו שלב משפטי מקדמי, טרם המשפט, כי התוכן של המסמכים האלה הוא מאוד דרמטי לעצם האישום החמור הזה בשוחד נגד ראש הממשלה. כן, גורמים נוספים אומרים לי שהם יודעים על עוד מסמכים שמוסתרים, אבל המסמכים האלה הם ממש, אנחנו יודעים עליהם שהם קיימים, ומסרבים בעצם להגיש אותם גם כבקשת חופש מידע, גם לאורחי הדין של ראש הממשלה. אגב, עניין הדיון ביום ראשון, אנחנו מגישים בקשה כן להעביר את הדיון ביום ראשון בשידור חי. עורך הדין שמגיש את הבקשה, עורך דין אביעד ויסולי, הוא בעצם טוען שיש כאן זכות ולא חסד. ברגע שבית המשפט מאשר לצלם, אין הגבלה על מי יכול לצלם ועל איך אפשר להשתמש בחומרים, כך שברגע שבית המשפט משדר לאולמות סמוכים את הדיון כדי שעיתונאים יוכלו לסקר אותו כראוי, אז בעצם זה אומר שכולם יכולים לצלם ושכולם יכולים גם לשדר. מעניין. אברהם בלוך, הכתב לענייני משפט של אתר סרוגים, תודה רבה שבאת אלינו. ערב טוב. תודה רבה לך. עכשיו אנחנו איתך, קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון. קובי, שלום לך, ערב טוב. שלום אמיר, ערב טוב גם לך. טקס חילופים היום גם במשרד הביטחון, נפתלי בנט יוצא, בני גנץ נכנס, ועוד קודם לכן, קובי,
המפגש הראשון שבוחר גנץ לעשות כשר ביטחון עם הורי משפחות החטופים והמוחזקים ברצועת עזה. נכון, אני חושב שבכך הוא רוצה גם לסגור מעגל וסוגר איזשהו מעגל. הוא היה רמטכ"ל בשנת 2014 במבצע צוק איתן, והוא אומר לעצמו, תחת פיקודי, תחת היותי רמטכ"ל, ראש המטה הכללי, אני שלחתי אותם לקרבות, ועכשיו אני כשר ביטחון מחויב במעלה הראשונה, ולא רק כשר ביטחון, אלא כראש הממשלה החליפי, מחויב להחזיר אותם הביתה. ולכן אני חושב שהמפגש הזה, לא רק שאני חושב, אני פשוט, זה המקורבים אליו אומרים כך, זאת הפגישה הראשונה שלו, זה המסר הראשון שהוא רוצה להעביר, אני אעשה כל אשר ביכולתי, כל אשר לאלי עדיק מבחינתו, להשיב את הגופות של הדר גולדין ושל אורון שאול זיכרונם לברכה הביתה, וגם מחויב לשני האזרחים הישראלים שנמצאים גם הם בשבי החמאס, בהחלט פעולה מתבקשת מבחינתו של גנץ. כן, ושר הביטחון החדש בונה את הכוורת שסביבו, מנכ"ל חדש למשרד הביטחון, אלוף במילואים אמיר אשל. כן, אותו הוא מכיר גם כמפקד חיל האוויר. תשמע, אין כמו חברות של צבא. וכאשר אני משוחח הערב הזה עם הגורמים במשרד הביטחון, הם אומרים שהכימיה בין השניים הללו הייתה כל כך גדולה, ההבנה ביניהם הייתה כל כך מושלמת, שאך טבעי הוא היה הדבר שמצד אחד, האלוף אודי אדם, ששירת את משרד הביטחון בארבע השנים האחרונות, יעזוב את תפקידו, ומי שהיום מסתכל על כל התמונה כולה, מבין לאן חותר גנץ. ברגע שלוקחים מפקד חיל האוויר, זה אומר שהרבה מאוד משאבים והרבה מאוד כיוונים והרבה מאוד חשיבה יש לנושא הזה של חיל האוויר. כי זה לא אדם שבא מתוך השטח היבשתי. היו מפקדים והיו מנכ"לים שבאו מתוך השטח היבשתי. עצם העובדה שלוקחים מנכ"ל שהיה מפקד חיל האוויר, היה זה שהוביל את כל חיל האוויר להרבה מאוד כיפות, אלומות יותר ואלומות פחות, אז זה מסר מאוד משמעותי מבחינתו, וגם מסר שהוא מעביר גם דרך הנאום הראשון שלו, על איך הוא מסתכל על הדברים. מצד אחד הוא מדבר על כך שישנם הרבה מאוד תוכניות רב שנתיות, זה לא רק תוכנית תנופה שעליה הוא מסתכל, אלא הוא מסתכל קדימה. אני אהיה בעוד שנה וחצי ראש ממשלה, ולכן אני לא יכול לשים את כל הכסף שלי דווקא במשרד הביטחון, או בצבא, או בצבא הגנה לישראל כלשונו, ולכן אני אסתכל על כל התמונה כולה, בהחלט מסרים, כי באותה שנייה, באותה נשימה שהוא מדבר רק על הצד הצבאי, כן. הוא מדבר גם על ההסכמים, והראייה הרבה יותר רחבה, כך בני גנץ. טוב, ככל שהדברים האלה בידיו של שר הביטחון קובי, כי אנחנו יודעים שלפעמים המציאות במזרח התיכון מכתיבה לנו מציאות אחרת ודרישות אחרות, וכאן זה מביא אותנו לדברים שאומר גם שר הביטחון היוצא, נפתלי בנט, אפרופו האתגר הגדול של ישראל אל מול הזירה הצפונית בסוריה, אל מול האיראנים כמובן. כן, הדברים של בנט בהחלט מכוונים לאוזניו של בני גנץ, וגם לאוזניו של עם ישראל, למור, אל תשכחו אותי, כאשר תבוא עוד עונת בחירות והיא תבוא, תזכרו מי עשה לכם מכאן את הפעולות בסוריה, ובפעם הראשונה שהוא מדבר על כך ששילשנו את מספר התקיפות שעשינו על אדמתה של סוריה, הוא לא מדבר מתי, אבל סך הכל הוא היה חצי שנה, אתה יכול לגזור מהדברים הללו, הוא מדבר על כך שבתקופתו היה שקט, לא היה ברוך השם אף ישראלי ואף חייל הרוג מתחילת השנה מבחינתו בגבול עם רצועת עזה, לא היו הפרחות בנולים מרצועת עזה, כלומר הוא מסכם תקופה מאוד שקטה, ברגע שהוא לוקח את פרק הזמן של 180 היום שהוא היה בהם, הוא מסכם את התמונה מבחינתו וגם מסתכל לעתיד. אם המסר של נפתלי בנט הוא לומר, אני הבאתי לכם שקט, אני הבאתי לכם שלווה ואני הבאתי לכם גם הסתכלות עתידית, בואו תסתכלו עכשיו עליי, מה יהיה איתי בעוד כמה שנים. בני גנץ לא כל כך אוהב את הדברים הללו, ולכן הוא נשען במרבית הדברים שלו על ההסתכלות לעתיד, ולא על ההסתכלות מה עשית בעבר. בוא נסתכל קדימה, לאן פני העתיד. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, תודה רבה לך. תודה, קובי. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, שלום. ערב טוב. לך. אז שמענו את הדברים של שר הביטחון הנכנס, בואו נדבר על שר החוץ הנכנס אשכנזי, שמספק היום הצהרה מעניינת אפרופו החלת הריבונות, והתגובות שמגיעות מהרשות הפלסטינית, מירדן, בעניין רצינות הכוונות של ישראל בארצות הברית בהקשר הזה. נכון, מדויק. הרשות הפלסטינית למעשה מגיעה למה שמבחינתה הוא איום הסיפוח, כאשר היא חסרת מענה, אין לה אסטרטגיה חלופית, וכמעט הייתי אומר חוסר עונים בתגובה, והיא למעשה לחודה בין הפטיש לסדן, שהרי האיום הגדול ביותר מבחינתה
ביטול ההסכמים הוא גם זה שעלול להביא להסתלקותה. אתה יודע הרי שהרשות נולדה מתוך הסכמי אוסלו, ובלעדי ההסכמים אין לה זכות קיום. במהלך סוף שבוע שעבר דחתה הרשות פעמיים את ישיבת ההנהגה הפלסטינית, ככל שנדחה טקס ההשבעה של ממשלת ישראל בכנסת, כן. וזה משום שהיה חשוב לפלסטינים לדעת את כל הפרטים על הרכב הממשלה, על קווי היסוד. אני יכול לספר לך שבמהלך שיש שבת אני קיבלתי עשרות רבות של טלפונים מרמלה, אודות הרכב הממשלה ובעיקר אודות קווי היסוד. אם בסוף השבוע הייתה... רק נעיר הערת אגב, ברוך שבקווי היסוד אין התייחסות לתוכנית הסיפוח, אבל בהסכמים הקואליציוניים יש. נכון מאוד. ולכן, כאשר הייתה סביעות רצון בשבוע שעבר מכך שסעיף הריבונות לא מופיע בקווי היסוד, ועוד יותר מכך שימינה נשארה בחוץ, הרי הדברים של נתניהו אתמול, כשאמר עלינו להכיל את החוק הישראלי, הם למעשה אור ירוק מבחינת הרשות הפלסטינית, והנה ההנהגה מתכנסת מחר יום ג'. אבל כל הדבר הזה קורה כאשר אבו מאזן מפגין חוסר אונים, ומה שמעיד על זה יותר מכל זה לא אני, אלא דווקא הביקורת הגוברת מאוד על אבו מאזן, על כך שאין לו את האומץ ואת שאר היכולת, גם מתוך הפתח, לבטל את ההסכמים, וגם על ההססנות שלו. אפשר לראות דברים שאומר דווקא דוקטור אס אדרנם, אוניברסיטת חיפה, לערוץ טלוויזיה הערבי, בדיוק בעניין הזה, אני מציע שנראה. اعتقادي هنالك حديث فلسطيني على مستوى النخب الثقافية وبعض السياسيين وبعض المجموعات الشبابية التي تدعو إلى اتخاذ خطوات وإجراءات فلسطينية واضحة بمواجهة ما يحدث في إسرائيل. للأسف على مستوى القيادة السياسية لا توجد استراتيجية فلسطينية. وكما نعرف هنالك تجاوزات إسرائيلية منذ عام 1993 منذ التوقيع على اتفاقية أوسلو. وكل مرة تراجعت القيادة الفلسطينية ولا تعطي إيجابي واضح. يعني تحدث كثيرا مثلا عن وقف التنسيق الأمني مع إسرائيل ولا توقف التنسيق الأمني. تحدث القيادة الفلسطينية عن إلغاء الاتفاقيات ولا تلغي الاتفاقيات. القيادة الفلسطينية قامت بوضع منظمة التحرير التي تمثل عموم الفلسطينيين وليس فقط الفلسطينيين في الضفة الغربية تحت الكماشة الإسرائيلية في رام الله. هنالك حاجة لمراجعة فلسطينية حقيقية تقول اولا بان وهم دوله فلسطينيه لم يجب ان ينتهي نهائيا. لا يوجد مكان لاقامه دوله فلسطينيه في هذه الظروف, والظروف الاسرائيليه هي التي تتحكم فينا كفلسطينيين. باوخ دברים מדהימים לחלוטין, אבל זאת אלו דברים מייצגים את השגרה הפלסטינית. כרגע הפלסטינים ממתינים לאירופאים שיעשו עבורם את העבודה. הם מקווים שיש עדיין שרידי תקווה שממשלת האחדות תקפיא את המהלכים, ומה שמסתמן ביממה האחרונה, הפלסטינים כפי נראה מתחבאים מאחורי המאמץ הירדני, מאחורי ההתנגדות הירדנית לכוונותיה של ישראל. כלומר שישראל תיקח בחשבון ותירתה יותר אל מול האיומים של מלך ירדן. ואז יעשו את העבודה לאבו מאזן. ולכן כבר היום אומר חסן אספור, היה חבר בצוות המסע ומתן הפלסטיני, בואו נחדש את הוועדה העליונה הירדנית-פלסטינית. אחרים אומרים, אנחנו לא סומכים על אבו מאזן, אנשי פתח, כותבים ברשתות, לא סומכים על אבו מאזן, כן סומכים על המלך, וישנם ידיעות לא בדוקות לגמרי על כוונה לבטל את ההסכמים גם בפלסטין וגם בירדן בו זמנית. מה למעשה קורה כאן? שים לב, הפלסטינים מתפכחים משלוש שנים של מה שהם קוראים מדיניות ההמתנה של אבו מאזן. הוא המתין להדחה של טראמפ שלא באה, הוא המתין לכתבי האישום של נתניהו, ונתניהו עדיין ראש ממשלה. הוא חיכה לשינויים הפוליטיים שלוש בחירות, הוא חיכה לרשימה המשותפת, בינתיים שגרירות אש"ף סולקה מארצות הברית, תקציבי אונרה נמחקו, העברת השגרירות לירושלים קמה והייתה, הכנס בבחריין התקיים, כן. תוכנית המאה פורסמה, והפלסטינים עדיין נמצאים ללא אסטרטגיה, מדיניות שב ואל תעשה, וזה מה שאמר כאן דוקטור רנם, לחלוטין מייצג את ההוויה הפלסטינית נכון להיום אל מול איום הסיפוח. ואחרי כל זה ברוך צריך לומר לסיכום שלא בטוח שהירדנים מתים על חיבוק הדוב הזה מצד הפלסטינים. אנחנו מכירים את מערכת יחסים המורכבת גם בגזרה הזאת. ברוך ידיד, ראש הדסק שלנו לענייני ערבים, תודה רבה לך. גם לך. אנחנו עושים הפסקת פרסומות קצרה וממשיכים מיד. עכשיו אנחנו אל פרשת הרצח בדומה. בית המשפט המחוזי בלוד מרשיע היום את אמירם בן אוליאל ברצח שלושת בני משפחת דוואבשה. הוא מזכה אותו מעבירה של חברות בארגון טרור. הנה הקולות מבית המשפט.
אנחנו רוצים החלטת בית המשפט, אבל מסתערים על הזיכוי שקיבל בעניין של חברות בארגון טרור. אנחנו בדעה שמי שביצע את המעשים האלה הוא כן חבר בארגון טרור. לא מדובר במבצע יחיד, מדובר בחבורה של חבורת תג מחיר וחבורת נערי גבעות שעושים כל יום שני וחמישי מעשי טרור, והקורבן הוא המשפחות של הפלסטינים. המשפחה כן מורצה מהחלטה, לא כי זה יחזיר לה את בני משפחתם, אלא כדי שזה יהווה הרתעה לאחרים שלא יהיה עוד משפחת דוואבשי, ושהעניין הזה ייפסק אחד ולתמיד, ולא ימשיכו כל הטרוריסטים שישנם שם וכל מי שמסית המפה הפוליטית והדתית מהחברה היהודית לאנשים שיבצעו, שיפסקו עם זה. וזה המסר של המשפחה. אנחנו חושבים שבית המשפט שמע לאורך 5 שנים את הראיות, שמע גם כן והוגש לו הכל. אנחנו היום נוכל להגיד בפה מלא שישנו רוצח בפרשה של משפחת דומה. אם אנחנו רוצים להזכיר לכם, לפני 5 שנים היו ח"כים והיו שרים שתמכו במשפחה ותמכו באלה שנעצרו בזמנו ובאו לקראתם, כביכול שהם קורבנות של עינויים של שיטות השב"כ ומה שקרה שם. אבל בית המשפט בא היום ואמר במפורש שמרשיע אותו ברצח של עלי דוואבשי, תינוק בן 18 חודשים, ולריהם דוואבשי ולסעד דוואבשי. וגם כן אחמד, שעדיין סובל וימשיך לסבול. אמנם הוא שרד, אבל אי אפשר להגיד שהוא שרד את הטרגדיה שהוא ראה את האנשים שרצחו את אבא ואת אמא ואת האח שלו. אני לא רוצה שיהיה עוד ילד שיחיה כמו חיה אחמד. אני לא רוצה שיהיה במקום של אחמד. אנחנו לא רוצים. מספיק, אנחנו עברנו טראומה גדולה, 5 שנים אנחנו, עד עכשיו, אנחנו, עד 100 שנה אנחנו לא נשכח את זה, ואני לא רוצה ש... ואנחנו עכשיו עם שניים, אורי קירשנבאום, מארגון חוננו, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב. וערב טוב גם לך, אוריאן נזרי בן אוליאל, רעייתו של אמירם בן אוליאל, שלום, ערב טוב לך. אורי, נתחיל איתך. היית היום מחוץ לבית המשפט, קודם כל תגובה שלך להחלטה של בית המשפט, הרשעה ברצח. כן, היה באמת יום עצוב עבר עלינו, אבל צריך לומר בצדק שלא מפתיע הכיוון שההרכב בית המשפט לקח אותו כבר במשפט הזוטה, שהחליט בלוליינות משפטית מופרכת למדי לאשר חלק מההודעות של אמירם אחרי שהופעלו עליו עינויים בחקירה, סימן בעצם את היעד שלו והם רצו להגיע להרשעה, לכן במובן הזה לא הופתענו היום. כן, יום עצוב, אנחנו חושבים שזה יום שאמור להדאיג כל אזרח בישראל שיודע היום ש... אם גוף חקירה יחליט להפיל עליו סיפור, יהיה לו את כל הכלים, ובית המשפט יקבל את כל הראיות המופרכות בשביל להגיע להרשעה. בוא תזכיר לנו מה היה בעצם באותן הודעות, או בעיקר באופן שבו הוצאו ההודעות קודם החשודים, אחר כך הנאשמים בפרשה הזו. אמירם, ניגע לאמירם כי אנחנו מדברים כרגע עליו, היו עוד מספר עצורים בפרשה. אמירם נעצר במשך 17 יום, עובר חקירה מתישה מאוד, שומר על זכות השתיקה, כמו שנוהגים כל החבר'ה בסגנון הזה. לאחר 17 יום בעצם מתקבל אישור בשבק להפעיל עינויים כלפי האמירה. עינויים? עינויים, כן. אמנם השופטת קצת התחמקה מלהגדיר את זה עינויים, אבל הופעלה אלימות קשה, זה בכל אופן, אף אחד לא חולק על זה. הופעלה אלימות קשה במשך לילה שלם. אגב, גם השבק הודה בזה אחר כך, לא במילה עינויים, אבל בפעולות חקירה מיוחדות, כך זה הוגדר. נכון, אבל כן, בפסק הדין בזוטה כבר השופטת הגדירה שאותם אמצעים פגעו בגופם ובשלומם של הנחקרים. הייתה ביקורת מאוד קשה כלפי השבק אז. נכון, ובעצם בחקירה הזאת אמירם נשבר ומתחיל לספק גרסה שבשביל לרצות את החוקרים שלו שיפסיקו לענות אותו. ואז מתחילה בעצם מסכת של כמה ימים כאלה שבאמירם מקבל איומים בעצם במהלך כל חקירה, בתחילת כל חקירה. אתה יודע מה יקרה אם לא תחזור אל זה בצורה מרומזת בדרכים כאלה ואחרות. וככה בעצם נוצרת שרשרת של כמה הודעות שאמירם מסר. במשפט הזאת, כמו שאמרנו, השופטת לצערנו בית המשפט החליט לקבל חלק מאותן הודעות. הוא אמר שיש ניתוק ואמירם נראה רגוע. כמובן שכל מי שמכיר את הנושא של הודעות שווא, והודעות שהוטו תחת עינויים יודע שהחשיבה הזאת היא מופרכת מיסודה. נחקר שהופעלו עליו עינויים בפרט, כמו במקרה הזה שהוא היה ללא מפגש עם עורך דין ומנותק לגמרי מהעולם, הסיטואציה שבה הוא מצוי
מהווה איום בפני עצמו, וכשנוסף אבל לזה... אבל אחרי כל זה, אורי, אומר בית המשפט, אפרופו הטענה הזאת באשר לעינויים, אתם טוענים שעבר אמירם בחקירתו, שיש פרטים מוכמנים מהזירה, שאמירם ידע אותם במסגרת ההודעה שהוא מסר, ואם הוא לא היה שם כפי שהוא טוען, אז איך הוא נחשף לפרטים הללו? אז יש הרבה תשובות לומר על הטענה הזאת. דבר ראשון, יש טענות כלליות שנאמרות לגבי פרטים מוכמנים, שאף פעם אנחנו לא יודעים מאיפה הנאשם קיבל את המידע הזה, בפרט בחקירת שבק, וזה דבר שחשוב לזכור, שאין לנו שום תיעוד על איך שהתבצע. כלומר, יושבים 17 יום... או על פרשה שנמצאת בפרופיל תקשורתי גבוה, שמטבע הדברים חלק מהפרטים נחשפים. נכון, אבל חקירת משטרה רגילה, יש לנו תמיד תיעוד. כל מילה שנאמרת בחקירה כתובה ומתועדת. בחקירת שבק אין לנו מושג מה קורה שם, ואנחנו לא יודעים מה החוקרים אמרו לו במהלך החקירה. וכאן נוסף אלמנט נוסף, שכל מי שמכיר את הפרטים המוכמנים שהפרקליטות הביאה כחיזוק להודעה, מבין שמדובר בפרטים שבעיניי מגוחכים להביא אותם כראיה מחזקת לראיה המרכזית של ההודעה. מדובר בפרטים מאוד שוליים ומאוד תמויים בכלל לייחס אותם כאיזה מידע חשוב שהנאשם מסר. אם מדובר על זה שהוא הזיז את החלון מצד ימין לצד שמאל ולא להפך, דברים מהסוג הזה שחנה רכב בחנייה, דברים מהסוג הזה שבוודאי לא מהווים איזה מידע פורץ דרך או איזה עדות מהימנה לזה שבאמת אותו אדם נכח שם. טוב, יש עוד סימני שאלה שנרצה לעמוד איתך עליהם מיד. אוריאן נזרי בן אוליאל, שלום, שוב ערב טוב לך, רעייתו של אמירם בן אוליאל. היית היום בבית המשפט? כן, הייתי והיה לנו מאוד קשה. אמנם זה היה צפוי, כי כבר בזוטה כבר התאכזבנו מהשופטים שלא שפטו בצדק והכשירו את העינויים שבא לי עבר, אבל בכל זאת ציפיתי ש... הרי כל התיק הזה מחורר, הכל סתירות, ציפיתי שהם ישימו לזה סוף היום, ונורא התאכזבתי. וכשבאה באמת ההחלטה הזו, שאת שומעת שבעלך, שאת מכירה אותו, מורשע ברצח? זה כואב הלב. אני יודעת שהוא לא עשה את זה. אני עדתי בבית המשפט במשך שעות, עשו לי חקירה נגדית, הבאנו את דרייה. בית המשפט פשוט התעלם מהליבי והתעלם מכל הסתירות, מכל מה שהיה שם, שהיה שתי כתובות גרפיטי שונות שאף אחת מהם לא של בעלי, שתי תביעות נעליים שאף אחת מהם לא של בעלי, שתי מציטים, שזה ממש סותר את כתב האישום. היה רכב, וכתב האישום לא מוזכר. בית המשפט פשוט התעלם מהכל, ולמרות שהם יודעים שהחקירה הוצאה בעינויים ושהכריחו אותו להודות, הם פשוט התעלמו. כולל החלטה נוספת של בית המשפט, וזה אולי עוד סימן שאלה, שלא ניתן לקבוע בוודאות שלא היה אדם נוסף בזירה, שזאת קביעה מעניינת, אם להתחבר לדברים שאת אומרת אולי מהכיוון האחר. אני יודעת שבעלי לא עשה את זה. אני זוכרת את הלילה הזה, הוא היה איתי בבית כל הלילה, ואנחנו גרנו אז במסעית, והדלת שלנו הייתה חורקת. אין דבר כזה שהוא היה יוצא, אנחנו הלכנו לישון ביחד מאוחר. אני התעוררתי בלילה, אני יצאתי לפנות בוקר, הוא נשאר עם התינוקת שלנו לשמור עליה. אני יצאתי, יש לי עדות ראייה, אני יסעתי אותם למחנה בגאולת ציון לפנות בוקר. המשטרה לא הסכימה לחקור את זה. מההתחלה, עוד לפני שבכלל דיברנו עם אמירם, לא ידענו בכלל מה קורה איתו, עורך דין לא פגש אותו. עורך דין ביקש, אני מבקש שתחקרו אותה, היא רוצה להגיד מה שהיה. והמשטרה פשוט לא חקרו אותי. עד שהם הגישו הצהרת תובע, והם ראו שזה חסר להם לתיק, הם, כדי לסמן וי, חקרו אותי והגישו הצהרת תובע שעתיים אחרי זה. והצעד הבא מבחינתכם, מה? ערעור לבית המשפט העליון? בוודאי, ערעור לבית המשפט העליון ומאבק ציבורי. אנחנו לא ניתן לשים אדם חף מפשע בכלא. אוריאן נזרי בן אוליאל, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו. תודה רבה, ותודה רבה גם לך, אורי קירשנבאום, מארגון חוננו. תודה רבה. ערב טוב. אנחנו עושים הפסקה עליו נוספת לפרסומות וממשיכים מיד. עכשיו אנחנו למשבר הכלכלי בעקבות הקורונה. נועם לוי, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב. הבעלים של בית האירועים קמילו בתל אביב, יושב ראש משותף להתאחדות האולמות. אתה לוקח מה? הפוגה של כמה דקות משביתת הרעב שלכם היום? כן, הבוקר החלטנו לפתוח בשביתת רעב. מ-6 בבוקר הצטרפו אליי 10 בעלי אולמות. אנחנו שובתים רעב בשביל ענף האירועים. אנחנו מייצגים פה שוזרי פרחים, תקליטנים, צלמים, מאגדים בתוכנו המון המון אנשים שזקוקים לפרנסה. משרד הבריאות... כל האנשים הטובים שרגילים כל השנים לדאוג שיהיה לנו שמח ולהיות אחראים לשמחות שלנו. שמח ולעבוד קשה ועד השעות הקטנות של הלילה. כן. ואנחנו נמצאים משמיני למרץ בבית ואין לנו תשובות. יש היום 25,000 זוגות שרוצים לחלק את ההזמנות שלהם ולהתחתן.
זה הכל. בא אדון בר סימנטו ממשרד הבריאות, נתנו לו מתווה לפני כבר מספיק זמן, ברגעים אלה, בשמונה וחצי התחילה ישיבה במשרד הבריאות, כדי לאשר את המתווה. המתווה הזה הוא מתנגד, הוא מאשר את המבנה, הוא מתנגד לפרסם אותו. הוא פשוט עושה את זה בשיטתיות. מה זה אומר? אז למה אתם מסכים? איך אפשר לחזור ולהפעיל את אולמות האירועים, אולמות השמחות? אמר ראש הממשלה, אתם חוזרים ב-14 לשישי. אנחנו רוצים לדעת איך אנחנו חוזרים. מתקשרות קלות, מגיעים ההורים, המשפחות, כל ערב לאולמות שלנו, פשוט בוכות, ואנחנו אין לנו תשובות לספק. אתה אומר, זה לא מסוג העסקים שאפשר להתניע מהיום למחר. לא, כי צריך לחלק את ההזמנות. כן. ואז יש לנו את הפרק זמן של השלושה שבועות, שזה עד מחר זה שלושה שבועות לפני האירוע. אם אנחנו לא נקבל את המתווה היום בערב, ולא נחלק את ההזמנות, זה אומר שהלכה העונה, כי אתם יודעים טוב מאוד שאנחנו בעזרת השם מגיעים לשלושת השבועות, שלא ניתן לערוך חתונות, ואז הלכה העונת האירועים, ויש פה נזקים עצומים. ובוא נשים אפילו את בעלי האולמות עם כל ההשקעות בצד, יושבים פה אנשים בבית קשי יום, גם אם זה מלצרים, מאבטחים שלנו, טבחים שלנו, ובאמת אין לנו תשובות לתת להם, ויש פה קשיים מאוד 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 גדולים. שלא לדבר על הזוגות, יש פה אנשים שרוצים להתחתן, ממרץ העברנו אותם לאוקטובר, הם חזרו בגלל ראש הממשלה ליוני, ועוד פעם זה פשוט מטורף מה שקורה פה. נועם, יש הערכה מה סדר הגודל נזק לענף האירועים בחודשים הללו? אני יכול להגיד לך שהנזק לכל אולם בשלושה חודשים האחרונים, זה אולם קטן בינוני, נע סביב השישה מיליון שקל מחזור, ואולמות גדולים מגיעים גם לכפול כסף, 12 מיליון. מדובר בלמעלה מ-500 מקומות לאירועים. יש פה נזק עצום. ואני אומר לך שהנזק העקיף הוא גם בסלוני קלות, וגם בצלמים, וגם בכל אלה שמייצרים חליפות לחתנים, וכל המפיקים, ויש פה תעשייה של למעלה מ-100,000 איש, שהיא על סף קריסה. ופשוט אנחנו באמת מנסים בכל דרך, ויש פה אטימות מוחלטת של משרד הבריאות. אז אמרת שאתה וקבוצה של חברים שלך שובתים רעב, מישהו מקשיב לכם? מישהו מדבר איתכם? אז אף אחד לא מקשיב. היום הגיעו כמה חברי כנסת, ואנחנו החלטנו החלטה מאוד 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 נחרצת, שאנחנו לא יוצאים משם עד שענף האירועים חוזר לעבודה. אנחנו רוצים להחזיר את כולם. אנחנו רוצים באמת להחזיר אותם כדי שיהיה להם אוכל בבית. אנשים פה עובדים קשה, ובאמת נותנים את הנשמה באירועים, ואנחנו החלטנו שאנחנו, הממשלה עושה מאיתנו צחוק, אנחנו לא ניצא מפה. אם לא היה גופות מספיק בקורונה, יהיה גופות של בעלי אולמות. חד משמעי. וזה, אנחנו יוצאים משם ככה. וזה, אני יכול להגיד לך עוד משהו. אנחנו יושבים מול משרד ראש הממשלה, ב-40 מעלות. אנחנו יושבים שם, הם מסתכלים עלינו מהחלון, אפילו מישהו לא ירד עם בקבוק מים. עד כדי כך. זה היחס של ממשלת ישראל לאנשים שעובדים קשה. 70 שנה קיים עולם האירועים. 70 שנה אנחנו משלמים הכל, באמת. כל המיסים וכל הרגולציות והכל. פעם אחת ביקשנו עזרה מהמדינה, ולא קיבלנו כלום. כן, פשוט בושה. את התמונות מעל המחאה שלכם היום, ונמשיך לעקוב גם אחר המאבק הזה, נועם לוי. תודה רבה לך. תודה רבה. שבאת אלינו. תודה רבה. ועכשיו אנחנו איתך, רות ולד, שלום, ערב טוב לך. ספרי לנו על עמותת אבוקת אור. אבוקת אור זו עמותה שהוקמה על ידי הורים ב-2004, לילדים שלנו, שהם כולם אנשים שהם אנשים עיוורים, ובנוסף לזה, לכל אחד מהם יש גם מוגבלות שכלית ונכות פיזית, וגם בעיות התנהגות, אתגרים התנהגותיים בספקטרום האוטיסטי. לכל אחד מהם משלב לפחות כמה נכויות, את העיוורון ועוד כמה נכויות, כך שזה יוצר בעצם נכות מסובכת, חדשה אחרת, שדורשת התייחסות אחרת, וכשגילינו שאין בעצם מענה מתאים לבוגרים, לילדים הבוגרים שלנו, כשהם הגיעו לגיל 21, נאלצנו להקים מקום משלנו. אז תכף נדבר על מה שאתם עושים שם, אבל אני רוצה בכל זאת כמה מילים ממה שאת מוכנה לשתף אותנו על הסיפור האישי שלך, מה מביא אותך אל העיסוק בדבר הזה. הבן שלי, אריאל. אריאל נולד עם תסמונת שנקראת ML4, זו מחלת הגירה, שמתבטאת בעיוורון, בנכות פיזית קשה, הוא ישב בכיסא גלגלים, עם פיגור שכלי עמוק, אילמות, נכה קשה, אבל בתוך הגוף שלו שכנה נשמה מאוד מאוד רגישה, עם המון אהבה לחיים, לצחוק, לשמוח,
וכשהוא הגיע לגיל 21, באמת הבנו שאין פתרון לאנשים כמוהו שמאותגרים בכל כך הרבה, בשילוב כל כך גדול של מוגבלויות. ואחרי שחיפשנו הרבה, הבנו שנצטרך לעשות את זה לבד, והקמנו את אבוקטור לו ולחברים שלו. כן. ובאמת לתת להם את החיים המלאים עם האהבה והתחושה וההתייחסות באמת לנשמה ששוכנת בתוך הגוף הפגוע, היכולת שלה להתבטא, לקום עם שמחה, עם משמעות לחיים, וזאת אבוקטור. ומה אתם רוצים שיקרה? איך אתם רואים את העולם של הילדים האלה שלכם? איזה מצב צריך לבנות סביבם? איזה עולם אידיאלי הם צריכים כדי שהם יוכלו בכל זאת לחיות איזה שהם חיים נורמליים, עם כל המוגבלות וכל הקושי? זה בדיוק מה שעושים באבוקטור. אנחנו בנינו את אבוקטור, אני בניתי את אבוקטור, מתוך ראייה של אימא. איך אני רוצה שהיום של הילד שלי ייראה? יום עשיר, עם תוכן, עם סיבה לקום בבוקר בחיוך ליום מלא, ועם עם תחושה שטובה בערב אחרי יום גדוש, עם אווירה חברתית, עם כל המוגבלות, הם מסוגלים ויוצרים יחסים חברתיים, עם תחושה של אפשרות שהם עושים משהו בעולם, הם אורזים שקיות ממתקים, עבודה מאוד מאוד פשוטה, אחת העבודות המעטות כן. שיש היום, עדיין בעבודת כפיים, רוב העולם שלנו מתועס, ואין כמעט עבודות שעושים אותם ביד. ויש לנו חניך שמכניס סוכריה אחת לסקית, וכאלה שמכניסים שני פריטים, וזה הישג גדול שנקנה בעמל רב. ויש להם תחושה של סיפוק, הם יודעים שהם עושים את זה בשביל מישהו, וההנאה הזאת... שהם עובדים. שהם עובדים, הם לא מבינים את ההבדל בין אם תיתן להם שקל או מיליון דולר, אבל הם כן מבינים את התמורה לעשייה. יש להם שמחה מאוד גדולה בעשייה. שפתאום הם חיוניים, נכון, הם מסוגלים נכון, לעשות יש להם משהו, משמעות, כן. והם עושים, ויש לנו המון חוגים שיקומיים, יש לנו חוגי אומנות, שבהם יוצרים דברים מקסימים, במינימום תנועה. במינימום תנועה, אנשים שמוגבלים מאוד פיזית מצליחים לעשות הרבה. יש לנו מוזיקה, יש לנו רדיו באבוקה, רדיו שאנחנו, החניכים למדו איך שואלים שאלות, ואיך בונים תוכנית, הכל ברמה מאוד מאוד נמוכה, אבל ביכולת שלהם עושים ומאוד מאושרים. בזה. זהו, והם גרים, אנחנו מפעילים מ-2016 גם את הדיור, שוב, בקורח, זה דבר שלא הייתה ברירה. שכמה ילדים כבר פעילים בתוך המסגרת הזאת? במרכז היום יש לנו 40 חניכים, כן. ובדירות יש 29 חניכים, מוקמים בחמש דירות בקהילה. מאוד חשוב לנו השילוב בקהילה, אנחנו מאוד לא רוצים מוסד, אנחנו רוצים שלכל אחד תהיה יכולת לבטא את עצמו, להיות כמו כל אחד במרקם משפחתי נורמלי, הגיוני, שכל אחד יכול לקבל את הדברים שהוא רוצה מתוך התייחסות אישית אליו כאדם, לרצונות ולצרכים האישיים שלו, ולא להיות נתון בסד של המערכת צריכה לעשות, אלא משפחה חמה. אז אחרי שהבנו איזה דברים מופלאים אתם עושים, וכמה זה נחוץ, וכמה זה עוזר לילדים, אני יכול להניח שכל הדבר הזה עולה לא מעט כסף. נכון. מאיפה הכסף? קודם כל אנחנו מקבלים ממשרד הרווחה, עמדנו מ-2016 אנחנו מתוקצבים, רוב הזמן היינו עם תרומות, אבל מ-2016 ברוך השם אנחנו מתוקצבים, אנחנו מקבלים תמיכה ממשלה, כמובן שלא לא מספיקה לצערנו. משרד הרווחה מממן לנו מדריך אחד לכל 6-7 חניכים, אנחנו נותנים מדריך אחד לכל 2-3 בגלל המוגבלות הגבוהה, כדי שנוכל להפיק מכל אחד את המיטב. אנחנו אבל עכשיו נמצאים כרגע ואנחנו סוחרים דירות, הם גרים בדירות בקהילה שאנחנו מפעילים, וכרגע אנחנו בשלב שעברנו שלב, וזאת באמת אחרי ששומעים את האייטם הקודם שבאמת נקרא, באמת תצליחו ובאמת בהצלחה. אנחנו באים בקמפיין בתקופה הזאת, ובאמת זה דבר שהוא קשה כאילו לעבור מצד לצד, אבל יש לנו איזשהו פתח. לפני שנה משרד ביטוח לאומי יצא בכל קורא לעזרה לעמותות ברכישת דירות לעמותות. ניגשנו, היינו בטוחים שלא נצליח, אנחנו עמותה קטנה, אבל ניגשנו, ולפני 3 שבועות, ביום השנה, יום הזיכרון לבן שלי, יום ההזכרה השלישי לבן שלי, זה היה תאריך מיוחד, קיבלנו ממנו דש. קיבלנו הודעה שאנחנו עמדנו בקריטריונים של המכרז הזה, אבל ביטוח לאומי לא נותן את מלוא הסכום. אנחנו צריכים להוכיח יכולת גם משלנו, ולכן יצאנו לגיוס המונים, כי זה מה שאנחנו יכולים, אנחנו שזה מעט. שזה מה שאתם בעצם עושים עכשיו. בימים האלה. והמטרה היא 1.5 מיליון שקלים. המטרה היא 1.5 מיליון שקלים שלנו, זה נראה בשמיים, אבל באמת,
אנחנו רואים פה 50 שקל ושם 100 שקלים, כי באמת לכולם קשה עכשיו. כן. אבל אנחנו בעזרת השם ובעזרת עם ישראל, אנחנו אבל אני רק יכול לעודד אותך, אפרופו תרומות בזמן הזה, והדברים שלך קודם לנועם, שדווקא בזמן הזה של הקורונה אנחנו רואים שהערבות ההדדית רק מתחזקת, ואנשים תורמים למרות כל הקושי. אנחנו רואים מה קורה בקמפיין. יצאנו לאוויר לפני יומיים, ויש שם מעל 1,500 תורמים. מדהים. זה באמת מרגש, אבל עדיין אנחנו רחוקים, וניכנס לאתר של אבוקת אור, ויש שם לינק. עמותת אבוקת אור, אפשר להיכנס כאמור לאתר ולתרום. רות ולד, תבורכו על הפעילות שאתם עושים. תודה, תודה לכם. תודה רבה. עוד הפסקה לפרסומות, ואנחנו ממשיכים. לפני סיום אנחנו עם דוד אלחייני, יושב ראש מועצת יש"ע, יושב ראש המועצה האזורית בקעת הירדן. שלום, ערב טוב לך. ערב טוב אמיר לך ולצופים. כמה חם עכשיו בבקעת הירדן? בשבע וחצי הטמפרטורה הייתה 41 מעלות, אני מניח שהיא לא שונה בהרבה גם בשעה כזו. אבל אנחנו מורגלים לחום. כן. ההבדל בין הפעמים הקודמות, תשמע, במהלך שנתיים בבקעת הירדן מעל 83, היו לנו טמפרטורות של 48, 49, גם 50 מעלות. הפעם זה שונה בפרק הזמן הארוך, שבו כמעט כבר שלושה ימים אנחנו בטמפרטורות גבוהות של 47 מעלות, ואנחנו לא רואים שזה מסתיים עד לקראת סוף השבוע. אז אתה אומר, היו לנו ימים מורכבים דוגמת הימים האלה, בכל מה שקשור למזג האוויר. איך נערכים בכל זאת? איך מתקררים? קודם כל יוצאים מוקדם, אנחנו כחקלאים יוצאים מוקדם ממש עם אור ראשון ואפילו לפני כבר נערכים לצאת לעבודה, ואת הכתיב של התוצרת שלנו עושים ממש כמה שיותר מהר בשעות הבוקר המוקדמות, למרות שעדיין חם, 32, 34 ולפעמים גם 36 מעלות בבוקר. אחרי זה מביאים את התוצרת לבית האריזה, שם תהליך המיון נעשה מרבית בתי האריזה ממוזגים. ההבדל הגדול הוא שעכשיו אנחנו גם את הבריכות שחייה, כמעט בכל יישוב יש בריכת שחייה, ואי אפשר ליהנות בימים כאלה מבריכות השחייה. אבל זה קשור לקורונה, לא קשור לבעיית המים שאנחנו עדים לה היום בכל מה שקשור לחקלאות בבקעת הירדן. כן, זו פעם שנייה שאנחנו סופגים מכה די קשה ואנושה לחקלאות בבקעה, שהיא על סף קריסה. זה התחיל גם בתקופה של הקורונה, החקלאות בבקעת הירדן מבוססת, בגלל תנאי מזג האוויר והאקלים הנוח בחורף, מבוססת על ייצוא, והשמיים נסגרו. תוצרף לזה את העובדה שהפלסטינים לא הגיעו לעבודה, ותוצרת נשארה בשיחים ולא נקטפה, נגרם לנזק, ועכשיו שהודיעו לנו שהם מקצצים בכמות המים וכמעט שלא יוצא מים בברזים, אפילו נאלצו היום להפסיק את הספקת המים לחקלאים כדי שיוכלו לתת מים לבתים. לא להאמין. טוב, דוד אלחייני, יושב ראש המועצה האזורית בקעת הירדן, נקווה שהשרב יעבור בקלות, ותודה רבה לך. אנחנו רגילים לשרב הזה, דרך אגב, כן. אנחנו אומרים בבקעת הירדן שהחום בא מהאנשים. זה יפה. משפט יפה לסיים איתו. תודה רבה לך. תודה. חום בא מהאנשים. טוב, לפני שאנחנו ניפרד, נספר לכם שאחרינו כמובן הפטריוטים עם ינון מגל. ביום רביעי, אחרי החדשות, נשדר כאן תוכנית מיוחדת של ינון מגל ושימון ריקלין לרגל יום ירושלים. שימון וינון ביקרו בין היתר בשכונת מעלה הר הזיתים. והנה קטע מהתוכנית שלהם ומיד הפטריוטים כאן להתראות.